חיל הים. כולל את חיל הים, בבוא הים. חיל הים. חיל הים. שייטת הצוללות. צוללות. אין תחושה דומה ללשבת מול הטלוויזיה, ורק אתה יודע מה קרה שם באמת. ביום סיירות אמרו לי שאני הולך לכיבוש צוללה. כל מה שידעתי שזה קרבי, מסווג, ורק כשאתה בפנים, אתה מבין למה. הייתי במקומות שאין באף מפה. אתה רואה, הוא בלתי נראה. בשום מקום, בכל מקום. יודע הכל, ולא יודע כלום. רגע אחד אתה צוחק עם החברים, רגע לאחר מכן אתם בעמדות קרב. אסור לדבר, אפילו לא ללחוש. כי כל רעש הכי קטן, עלול לחשוף אותם. אף פעם לא יספרו לכם שאנחנו בפעולה, אבל תהיו בטוחים שאנחנו פועלים כל הזמן. ממש מתחת לאף של האויב. להיות לוחם בצוללת זה לקחת חלק ממשהו שיותר גדול ממך. מבצעים שהם בקנה מידה עצום בחשיבותם. אני עין, ואני צוללה.